מוניטור? אני לא שומעת את השערה. האמת שגם אני לא. אם שומעים אותי בחוץ, אז זה בסדר. אוי, אני חושבת, אה? כן. וואי, זה מרגש להיות בין ילדים טובים. זהו, יש לנו סנדוויץ' ממש טוב היום. כל זה יישארו לחרדת ביצוע. כן, תשאלו בסוף, טוב? סבבה. אז תביני הכל, אני בטוחה.